אריק קראוניק נפל בשבעה באוקטובר. שבועיים קודם לכן הוא חגג בהופעה של הפרויקט של רביבו, הרכב שכל כך אהב. אחרי מותו נוצר חיבור מיוחד בין חברי הפרויקט לבין המשפחה. החודש הם נפגשו בהופעה, הכתבה של נועם כהן. שום אהבה לא תתבוס את מקומה, נערה שתמיד אוהב לשום סיבה. בימים אלה, נדמה שלא משנה לאן נסתכל, הכאב והשכול נוכחים. גם באירועים השמחים ביותר. שנה זה קצת אחרת. שמח יהיה. אבל אנחנו בסיטואציה קצת אחרת. אריק קראוניק, זכרו לברכה, הרבשץ של בערי, נהרג בשבעה באוקטובר כשנלחם באותו בוקר במחבלים הרבים שחדרו לקיבוץ. אריק היה אדם שאהב מוזיקה בכל ליבו, והיה מעריץ של הפרויקט של רביבו, הרכב המוזיקלי שעושה קאברים ליטי הזמר הים תיכוני הוותיק. המשפחה הגיעה למופע קבלת שבת של הלהקה באנגר 11 והייתה לאורחת כבוד. סיגל, אלמנתו, סיפרה על ההודעה שהיא הקליטה בסערת רגשות ובעקבותיה נוצר החיבור. הבאת את הבית שזה בערי ואני צריכה לחזור למרכז. הרגשתי את הלב שלי, ואז אמרתי, מה אני צריכה? אני צריכה את המחרוזת שירי שבת. זאת סיגל מקיבוץ בערי, עברו 5 חודשים, וזאת הפעם הראשונה שהקשבתי למוזיקה ועד האירוע של השביעי באוקטובר, השיעי שבת שלו. רגע לפני שאנחנו עולים, אנחנו מוצאים את עצמנו עם דמעות, אנחנו עולים עכשיו, אתה יודע, לחתונה, ואתה צריך להיות ככה אש. ואמרתי, יקיר, תקשיב, כל אחד מאיתנו משאיר הודעה, ואתה שולח את זה ישירות לסיגל. יומיים בלבד לפני השבת הנוראה, הוא חגג במופע שלהם בירושלים, שם נראה מאושר, רוקד, ובעיקר מלא שמחת חיים. הוא היה כזה בולד, אדם גדול, ורוקד. מחייך לעולם. אנחנו ביום שישי שהיינו עוד בברי, שמים מחרוזת של שבת. עם כל הקושי, עם כל הזה, אנחנו עדיין משתדלים להיות בשמחה. זה המאני טיים, לקום ולשמוח, להראות להם שום דבר לא שובר אותנו. נעלה, נעלה, לא נסרוב שוב לאחור, זו הדרך בנלך. רביב וניר בן מנחם, שניים מחברי הפרויקט, הם בנים שכולים בעצמם. אביהם נפל במלחמת לבנון הראשונה. מכירים את השכול הזה מקרוב? וידעתי שזה, זה ייגע בך, זה יבוא לך כשאת לא תשימי לב או שפתאום זה יצא ממך. השכול הזה בעצם מלווה אותנו עד יומותינו, זה לא משנה מה, אנחנו פשוט צריכים ללמוד איך להתנהג עם זה. וכשאנחנו... סליחה. אצלנו... זה מורחים את זה בסוף, כן? אצלנו, לא אכפת לי. אני דמעות מסתדר מצוין. בשביל זה אני בן אדם נורמלי. אם לא הייתי בוכה כל השנים האלו, 42 שנה, אולי הייתי בן אדם... היית מגיע. הייתי בבית משוגעים, כן. שבת שלום לכם. ב-31 במאי התקיים מופע קבלת שבת נוסף של הפרויקט. ולכם סיגל בילדים, אנחנו שולחים לכם חיבוק חזק. אוהבים אתכם המון, המון. על הבמה עשו כבוד לאריק עם השיר אבא. אבא, אבא תישאר. אבא, אבא תלך. אבא, אבא תלך. תודה רבה, תודה רבה. Ah.